עומק. תספרי להם איך קוראים לה. אורנג'י. אורנג'י זה שם טורקי. עתיק. עתיק. וזה לא סתם שם של טורקים, זה שם שנותנים רק לנסיכות טורקיות. נכון? אורנג'י, תגידי לי, נכון שנסיכות טורקיות יודעות לעשות דברים שסתם טורקים לא יכולים לעשות, נכון? למשל, מה הן שותות? הן שותות תה עם קוביות סוכר, נכון? זה מאוד מיוחד. מה עוד? הן רוקדות. את תוכלי, הנסיכה שלי, להראות לנו איזה ריקוד את רוקדת? אז בבקשה. אני תופף לך, בסדר, כמו שעשינו פעם בנשף הגדול של הנסיכות הטורקיות. את מוכנה? אבל חבר'ה, בטורקיה לא מוחאים ככה. תפתחו את הידיים ככה.